שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים איתכם שוב יגאל מיגאלס מטויס. סיכורון קצרצר, יותר נכון פתיחת קופסת משלוח אחרונה מביג בד טויסטור שקיבלתי ממש בימים האלה. זאת אומרת, זה משלוח די גדול וקיבלתי שלוש קופסאות, שתיים הם הגיעו די מהר והשלישית משום מה הייתה כבר במחס, ואחרי שלוש שבועות הם שחררו אותה. אז רציתי להראות לכם איזה דמויות קיבלתי עכשיו ואיזה סיכונים מצפים לכם. אז בואו נתחיל ככה יותר מקרוב. הנה שתי דמויות מהסרט החדש דוקטור סטרנג', דוקטור סטרנג' עצמו, ויש לו את קל מורדו. ואני חייב לציין שהדמיון וההשקעה בדמויות האלה נראית פשוט חבל על הזמן. מהסדרה פלאש ומהסדרה אירו יש לו את רוורס פלאש, ואת בלק קנרי של לורה לנג, והנה החתול הזה, איפה הוא? איפה היא? הנה הוא רץ פה. עכשיו, משום מה כל הדמויות האלה תמיד מגיעות בעיכוב, אנחנו יודעים שהרבה דברים השתנו כבר מאז העונות הקודמות, ורק עכשיו בעצם הדמויות האלה הגיעו. אנחנו רואים פה את טד בגרזת, לא בדיוק מחזיק מפתחות, אבל הם מדברים, ואחד מהם לפחות הולך להיות בגיוווי של ה-5000 רשומים, שבתקווה נגיע לשם מהר. עכשיו, זה דמויות של מרוול סלקט, דמויות מאוד מאוד גדולות, יש לנו פה את שלושת דמויות בין החשובות בסרט, קפטן אמריקה סיביל וור. אז קפטן אמריקה עצמו, ישנו את מרק 46, איירון מן, ואת וינטר סולג'ר. עכשיו, שלושתם ביחד גם מרכיבים אחלה דיורמה כזאת של אבנג'רס מאחורה. וישנו את סליימר מגוסטבאסטרס. כמה רציתי את הדמות הזאת והסקתי אותה, וגם לה יש חלק מהדיורמה הענקית של הגג, אבל לא יהיו לי את כל הדמויות, אז אני לא אוכל בחיים להשלים את זה. עכשיו, דמויות מתוך הסרט בטמן ורסס סופרמן, דמויות שחיכיתי להם המון זמן, שתי דמויות של מייפקס, אחת של הבטמן החדש והשני של הסופרמן, למרות שאני חייב לציין שהבטמן נראה נהדר, אבל הסופרמן ממש לא, לפחות דרך האריזה. צ'אקי לכל אוהבי ההורור. ופה יש לנו את וינטר סולג'ר, החייל החורף, הפעם של מרוול לג'נס, ואני חייב לציין שלשם שינוי הוא נראה יותר טוב משל מרוול סלקט. מה זה? אוי, זה מגניב חבר'ה. זה, אני אעשה סיכרון קטן, אני פשוט אצלם את זה ככה עם הפלאפון. זאת גלימה לכיסא. גלימה של סופרמן לכיסא. כן, המשרד שלי מאוד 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 גיקי. עכשיו, ישנו פה עוד כמה דברים שרציתי להראות. יש לנו את דריל עם האופנוע היחסית חדש שלו מה-Walking Dead. יש לי דריל טיפה שונה עם האופנוע הקודם שלו, אבל האופנוע הזו פשוט מדהים. ודמות פופ ענקית עם המכונית ביחד של הגוסטבאסטרס, אקטור 1 מהסרט החדש, אבל קופסה ענקית. וכל השאר חבר'ה, סטאר וורס. סוף סוף השגתי את ג'אבה דה הט הענק, פשוט ענק, והשגתי אותו במחיר לא רע בסופו של דבר, כי היה מבצע עליו. עכשיו כשאני חושב את זה, אני גם צריך להשיג את פרינצס ליה בבגדי העבד שלה. ובואו נתחיל עם הדמויות הבלק סיריס של סטאר וורס. אז יש לנו את הגל הראשון החדש, נקרא לזה ככה, של רוג וואן. אז יש לנו את דירקטור קרניק פה, את הדס טרופר, קפטן קסיאן, שאני לא יודע מי הוא בכלל, יש לנו את הביץ' טרופרס, ככה זה נקרא, או משטון ביץ' טרופר, משהו כזה, ואת הרובוט החדש K2SO, נראה לי הוא צריך להיות יותר גדול, אבל לא משנה, וקצת מעגל הקלאסי. ישנו פה את לוק סקייווקר בגרסת הטאטואין שלו, ישנו את קלורן, Unmasked, ישנו את C-3PO, תודה רבה שסוף סוף הוצאתם אותו, למרות שקניתי אחד של מייפקס, אבל זה טוב כי הם בגרסאות שונות, זה עם היד האדומה, מן הסתם שייך לטרילוגיה החדשה, סרט 7, 8 ו-9. וישנו פה את אסוקה, שזה מהסרט המצויר, ואת קיינן, מגניב, אני מת על הדמויות האלה, ולמה הם לא הוצאו את הדמות של עזרא? אין לי מושג. אני חושב שכמעט סיימנו. כן, יש לנו עוד משהו מגניב של סטאר וורס. אם אתם זוכרים את הספייס אופרה, יש לי ארבע דמויות, כל אחד נותן קצב אחר ומנגינה אחרת, מזרים את שאר הדמויות, אז יש לי פה עוד ארבע כאלה. יש לי את יודה עכשיו, את BB-8, את C-3PO ואת הסטורם טרופר החדש. אז כפי שאתם ראיתם, יש מלא מלא דמויות, יש המון מה לזכור. אז וואו, אתם יכולים רק לראות מה מצפה לכם בעתיד. חברים, אני מאוד רוצה לדעת בתגובות איזה מוצרים באמת, איזה מהדמויות יותר נכון אתם רוצים לראות קודם בסיכורים. אשמח אם תרשמו את זה
בתגובות למטה. אז חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהצגת קופסת הביג בד טוי סטור הזאת. אם כן, בבקשה שימו לייק, תרשמו לערוץ שלי בשביל לראות את כל הסיכורים שיהיו בקרוב. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיכור הבא. נופלים!